והצטרף עליהם גם ראש הממשלה בנימין נתניהו, שכמובן ימסור הצהרה ראשונה. ראש הממשלה. אזרחי ישראל, לפני 8 ימים פתחה ישראל במבצע עמוד ענן. הממשלה החליטה לפתוח במבצע הזה לאחר התקפות טרור מעזה שבוצעו בתדירות גוברת והולכת בחודשים האחרונים. הודעתי שנגיב בעוצמה להתקפות הללו במועד שנבחר. אמרתי שנגבה מחיר יקר מארגוני הטרור. ארגוני הטרור הניחו שנימנע מפעולת תקיפה נגדם. הם טעו. פגענו במפקדים בכירים של ארגוני הטרור, השמטנו אלפי רקטות שכוונו לדרום ואת רוב הרקטות שכוונו למרכז, והרסנו מתקני שליטה של החמאס. אני חייב לומר שכל זה נעשה תוך כדי תמיכה איתנה מצד הגורמים המובילים בקהילה הבינלאומית. ואני מבקש להודות במיוחד לנשיא ברק אובמה על תמיכתו הבלתי מסויגת, תמיכתו בפעולת ישראל במבצע ובזכותה של ישראל להגן על עצמה, וכן תמיכתו במערכות כיפת ברזל. אני מבקש גם להודות למזכירת המדינה הילרי קלינטון ולהביע הערכה למאמציה של מצרים להשגת הפסקת האש. בשיחה שניהלתי הערב עם הנשיא אובמה, הסכמתי עמו שכדאי להעניק הזדמנות להפסקת האש, וזאת כדי לאפשר להרגיע את המצב ולאפשר לאזרחי מדינת ישראל לחזור לשגרת החיים. עם זאת, מובן מאליו שישראל לא יכולה לשבת בחיבוק ידיים מול ההתעצמות של אויבינו בנשק הטרור. ולכן סיכמתי עם הנשיא אובמה שנפעל יחד, ישראל וארצות הברית, נגד הברחות הנשק לארגוני הטרור, נשק שרובו ככולו מגיע מאיראן. מיום הקמתה עמדה מדינת ישראל מול אתגרים מורכבים במזרח התיכון. ובשנים האחרונות כולנו רואים שהמורכבות הזאת גברה מאוד. בתנאים אלה אנחנו נדרשים לנווט את ספינת המדינה בתבונה ובאחריות, כשאנחנו לוקחים בחשבון את כלל השיקולים, הצבאיים והמדיניים כאחת. כך נוהגת ממשלה אחראית, וכך נהגנו גם הפעם. הפעלנו עוצמה צבאית תוך שיקול דעת מדיני. עכשיו, אני יודע שישנם אזרחים שמצפים לפעולה צבאית חריפה עוד יותר, וייתכן מאוד שנידרש. אבל בעת הזאת, הדבר הנכון למדינת ישראל הוא למצות את ההזדמנות הזאת להשיג הפסקת אש מתמשכת. כראש ממשלה מוטלת עליי האחריות, והיא אחריות עליונה, לעשות את הצעדים הנכונים לשמור על ביטחוננו. כך נהגתי, כך אמשיך לנהוג. בשבוע האחרון נפלו קורבנות בישראל. בשם העם כולו אני שולח תנחומים למשפחות ומאחל החלמה מהירה לפצועים. אני מבקש להודות לחבריי, שר הביטחון אהוד ברק ושר החוץ אביגדור ליברמן. אנחנו פעלנו יחד כצוות, בעצה אחת. אני מבקש להודות גם לחבריי, שרי התשיעייה, הקבינט והממשלה, שעשו כל אחד בתחומו למען אזרחי ישראל. אני גם מוקיר את ההתייצבות של סיעות האופוזיציה, סיעות הכנסת, שהודיעו על תמיכתן. אני מבקש להודות לרמטכ"ל רב-אלוף בני גנץ, לראש השב"כ יורם כהן, ראש המוסד תמיר פרדו, לכל אנשיהם, על פעולתם המצוינת
להשגת הישגי עמוד ענן. בשם כל העם אני מבקש להודות למפקדי צה"ל ולחייליו, לטייסים, ללוחמי כיפת ברזל ומפתחיה, לאנשי המודיעין, לכל אנשי הביטחון ולחיילי המילואים שעזבו את משפחותיהם והתייצבו מיד. אני מעריך את ראשי הערים והמועצות שגילו מנהיגות וקור רוח בעורף, ומעל הכל אני מצדיע לכם, אזרחי ישראל. יש לנו צבא חזק, יש לנו עם חזק. אני גאה להיות ראש הממשלה שלכם.